במגמת הביוטכנולוגיה זה שהמכשור שלנו הוא המכשור הכי משוכלל שיש. זה זרק פרופודומטר. ההתנסות שניתנת לנו בעבודה עם מכשירים כל כך מתקדמים היא ממש מועילה לנו ותורמת לנו גם להמשך הלימודים שלנו האקדמיים. אנחנו עכשיו יודעים את כל הדברים שעושים גם במכללות וגם באוניברסיטאות במכשור הכי מתקדם שיש. Another one, and I got my word on a tasty sound. Ooh, why you hold a gun? Why you do like you do? Why you having fun? No, you watch your back now, man. There's a really strong smell of Armageddon. Ooh, and I'm Mediterranean. I'm a Yemeni, Arabi, Israelian. I know you like to chase a million. When you gonna get it done? Once you get a million, you wanna get another one, and another one, and another one. Why you wanna hold a gun and have control on everyone? Look, them act like running again. Got to bring it up, this is not a game. We bring it up, this is not my name. I don't want it running around them. They spit you saying amen. Got to give it up, this is what you get. You give it up, this is what you hate. Don't come crying about it. Don't come crying about it. מה שאני רוצה שתעשו גרף של טורים, כן? מכיוון שאתם מדדתם לא בטמפרטורות רציפות, טוב, זה לא יהיה ככה, נניח זה יהיה ככה, אוקיי? זה נניח ב-4 מעלות יצא, זה ב-20, זה ב-35 וזה ב-85, כאילו כמובן. Blah blah blah, wake up the drivers in coma. Talking and I think you got him living in denial. Look ahead, we're about to crash, I'm gone now. Do something, don't wanna die. Dark and cloudy and we're about to hit a turn. Battery running low and it's squeezing. תראי את התוצאות מפה. עכשיו אני שולחת לכם את זה. אני שולחת לכם את זה, ויהיה לכם את התוצאות. אוקיי, עכשיו נשלח לכם. Gas. Temperature's about to blow and it's heating up the place. And what are you gonna do? Who's the daily fool? Bring him on, burn him down, get yourself a different clown. Cause historically we done to do the same again. Get your story going somewhere where your story can. Drinking water from the gutter, sucking acid rain. And your story's telling what it is to be a man. Sometimes in my tears I drown, but I never let it get me down. So when negativity surrounds, I know someday it'll turn around. My life I've been waiting for, I've been praying for the people to say that we don't wanna fight no more. There'll be no more wars, and our children will play. One day, one day, one day, one יושבים פה איזשהו צוות חלבונים שמסמנים לחלבון נוסף, יותר נכון לקומפלקס של חלבונים, לבוא ולהתחיל את השעתוק. נשאר קומפלקס מתקרב, נוגע, וראיתם פה אבן יכולים על זה יוצא?
יופי. אז זה הרי יכולים לעשות. הוא משנה כאן את האתר והמעכב נכנס. זאת אומרת, המעכב הזה, זה סוג אחר של עיכוב. המעכב הזה הוא גם סוג של מעכב, הוא לא תחרותי, אבל הוא יכול לעשות את העבודה שלו רק אחרי שהמצע נקשר לאנזים. אוקיי, זה קישור רגיל. עכשיו אנחנו נוסיף את המעכב הלא תחרותי. אוקיי? אז את רואה, דענה שהוא נקשר בלי קשר, נקשר למקום אחר, הוא לא מפריע, אוקיי? ולכן, אם אנחנו נשים עכשיו עודף מצע, זה לא יעזור, נכון? אתם רואים שיש הרבה מולקולות, הנה יש הרבה, אבל רק נוצרו באזור מסוים יש רק את 3 תצמידים, ובאזור אחר יש כבר 5 תצמידים, ובסוף כל הצהובים התמלאו בנקודות סגולות, למרות שהיה עודף, ראיתם? היה מלא נקודות סגולות, הרבה מצע. היי, אני אריאל. רציתי גם להתנדב ולעשות משהו אחר, כי התחלתי בכיתה ט' להיות בתנועת נוער, מתנדב בתנועת נוער בחצ"ב, פועלים צעירים כולה. ואני החלטתי ופחדתי בהתחלה מאוד, אבל הגעתי למגמה והסבירו שלא צריך להילחץ ושאפשר להמשיך גם את החיים אחרי זה וליהנות גם מהחיים אחרי זה. ואני עד היום, 3 שנים, כבר 4 שנים, מתנדבת בתנועת נוער. אני רעות, אני נוי, אנחנו בצופים. אז ככה, אני בצופים השנה, אני מדריכה כיתות ט', זה לו"ז קצת צפוף, כי אני חושב שנה הבאה להיות מדריכים. אני רשג"לית של חניכים עם צרכים מיוחדים, ולא משנה מה אתה עושה בצופים, במיוחד בתפקידים שלנו יש המון לו"ז מאוד מאוד צפוף. אבל עדיין אנחנו מצליחות כן לשלב את זה. אוקיי, המגמה פה, באמת, המורים פה נותנים הכי גב והכי צריכה, כל דבר שאנחנו צריכות. גם לגבי צופים, גם לגבי חיים בחוץ. יש לנו חיים מחוץ לצופים. יש חיים. שלום, אני נוי. אני שחר. אנחנו במגמת טכנולוגיה. ורצינו להגיד לכם שיש לנו חיים, שכאילו, יש הרבה תחברות בכיתה שלנו.